עכשיו נדבר על הדולר, יותר נכון על החלטת נגידת הבנק, בנק ישראל, שלא לשנות את גובה הריבית. יוסי פריימן, מנכ"ל פריקו ניהול סיכונים. שלום יוסי. שלום וברכה. טוב, אז כבר אחרי ההודעה הזו של נגידת הבנק, הדולר ממשיך להידרדר אחורה, הוא כבר יורד ב0.3%, למרות שהייתה הצהרת כוונות בבוקר כזו שהדולר טיפונת תיקן. אתה לא הופתעת? לא, אני חושב שעל רקע העובדה שראינו את הנתונים האחרונים שיצאו, בין אם ניקח את הנתון של המדד המשולב שהיה יותר גבוה, עמד ב-0.2, וגם תיקון של המדדים הקודמים, אם אנחנו מסתכלים על כל שרשרת הנתונים, אני חושב שבנק ישראל רואה שגם בעולם לא מזדרזים להעלות את הריבית, כך שפערי הריביות בין העולם לבין ישראל די קבועים. אבל אנחנו יותר גבוהים מהעולם, אנחנו יותר גבוהים. כן, אבל ההבדלים שלנו הם הבדלים מאוד מאוד קטנים, מינוריים. בהחלט אין ספק שבנק ישראל היה עושה הפחתת ריבית. בתנאים רגילים היינו אומרים שזה טריגר שיכול להביא ביקוש לדולר בזירה המקומית, ועל ידי זה בעצם יעזור לנו ליצואנים. אבל ראינו שכל ההפחתות האחרונות הם לא היו באמת הישוע. המשקיעים בעצם לא ראו בצמצום פער הריביות ב1% איזה משהו שיכול באמת להביא לשינוי במהלך, ולכן ההפחתות הללו הן יותר בעלות השפעה בזירה המקומית, כאן בשוק המקומי, לעודד ביקושים, לתת קצת תנאי סחר יותר טובים לתעשיינים, כתוצאה מזה שהוצאות המימון יהיו יותר נמוכות, אבל זה לא יחולל את המהפך הגדול בשוק המטח. מה כן? יש שורה של דברים שצריך לעשות. אני חושב שכולנו מסתכלים כל הזמן על הייצוא רק דרך העין של הדולר. יש עוד הרבה דברים אחרים שהיצואנים משלמים. אם היינו מסתכלים עליהם בחבילה גדולה, דרך אותו ארגז הכלים שעומד לרשות משרד האוצר ובנק ישראל, היינו יכולים לעזור להם הרבה יותר. ניקח לדוגמה רק את הארנונה. המים, החשמל, הכל יתייקר להם. נוסיף לזה את העובדה שהם גם מקבלים פחות שקלים עבור הדולרים, אז ברור שהקוקטייל הזה הוא הרסני, ולכן אם לא יעשה משהו משמעותי בתוך החבילה הכוללת של הכדאיות לפעול מישראל, אנחנו נראה את אותם היצואנים בורחים במקומות אחרים, גם כשהם לא רוצים, לא יהיה להם... אבל אתה יודע, יוסי, הכל מתייקר לכולנו. כלומר, זה שהיצואנים מתלוננים, מלינים מבחינתם בצדק, זה לא אומר שאנחנו כולנו לא, זאת אומרת, הכל מתייקר, מוצרי המזון מתייקרים, המים, זה, כולנו משלמים יותר בסוף. מאוד נכון, אבל צריך לזכור שהיצואנים מייצרים פה הרבה מקומות עבודה שמשלמים יחסית מס די גבוה. זאת אומרת, מפעלים, אותה התעשייה המסורתית, מכסה בעצם את תקציב המדינה. תקציב המדינה בא מאותה שכבת ביניים שמרוויחה יחסית משכורות טובות. אלה בדיוק החבר'ה שאנחנו רוצים לעודד מפעלים כאלה שיהיו כאן בשוק המקומי. אלה בדיוק החבר'ה שמשלמים הרבה מס. ברגע שמפעלי ההייטק, אלה שיכולים לשלם, לא יהיו פה, הרי ברור שהציבור הזה גם חלקו ימדוד יחד עם המפעלים החוצה, ויותר גרוע מזה, תקציב המדינה יאבד בעצם מקור הכנסה מאוד משמעותי. המרכיב המרכזי בהכנסות המדינה, שבא דרך מעמד הביניים, לא יהיה קיים. לכן די חשוב לנו ברמה, נאמר הממלכתית, לשמר את התעשיות האלה בשוק המקומי. וכמובן, כאשר אנחנו רואים את השערים יורדים, וכרגע יש בהחלט גם חשש לגבי האירו, מטבעות נוספים, החולשה הזאת שלהם מול הדולר, מה שעד עכשיו סיפקה להם ליצואנים איזושהי רשת הגנה, כי מה שהם הפסידו בדולר, הם הרוויחו במטבעות האחרים שהתחזקו מול הדולר. ברגע שמטבעות נוספים נחלשים, אנחנו רואים תהליך שגם יש להם פגיעה באותם המטבעות האחרים, וגם יש להם את הפגיעה המתמשכת בשאר החליפים בזירה המקומית. כל זה בהחלט פוגע בהם מאוד קשה. אני רוצה לסיום לשאול אותך שאלה ובאמת תשובה קצרה. אולי אנחנו צריכים להתחיל להתרגל לרמות האלה של הדולר, וזהו. כלומר, לא כל הזמן להסתובב סביב השאלה הזו. אם את שואלת אותי, אני כבר הרבה זמן עומד על המגדל ואומר שאנחנו הולכים לראות את השערים הרבה יותר נמוכים בהמשך. אני חושב שאנחנו עדיין לא רואים את האפקט המאוד משמעותי שהוא מצוין מבחינת השוק הישראלי, מבחינת לדוגמה הגז, אבל ההשפעה של זה בטווח הארוך תהיה הרבה יותר משמעותית מאשר 3.5 או 3.40, ובהחלט צריך באיזשהו מקום לעשות איזו החלפה בדיסק ולראות איך אנחנו יכולים להתמודד עם רמות שערים הרבה יותר נמוכות. אבל זה בדיוק הסיבה למה צריך עכשיו לעשות את זה, ולא כשזה כבר יהיה בתוך הקרייסס. היום, לפני שאנחנו רואים את השיטפון הגדול של דולרים שמגיע לפה, צריך לקחת ולעשות הערכות מבעוד מועד. יוסי פריימן, אנחנו חייבים לעצור. אז נמשיך, יש לי רושם שעוד, נמשיך. בשמחה. באילו פעמים, יוסי פריימן, מנכ"ל פריקו ניהול סיכונים. תודה רבה לך, פרסומות, ונמשיך.